ידידי, פגשתי אותך לאחרונה במקומות רבים. פגשתי אותך בקריית שמונה, בחצור, בטבריה, בבית שאן. פגשתי אותך בסדרות, בדימונה, בהרצליה, בכפר סבא, כמעט בכל מקום. ותמיד חזרת ושאלת אותי, למה אינך מדבר על ביטחון? אמת, ביטחון זה אוגדות, ביטחון זה חטיבות, ביטחון זה שריון, ביטחון זה מטוסים. אבל ביטחון זה בראש ובראשונה אמונה. אמונה באלוקים, אמונה בערכים, אמונה במוסר, אמונה בצדקת דרכנו, אמונה בזכותנו על הארץ הזאת, אמונה בצדקת המאבק שלנו. ביטחון זה שלמות המשפחה, ביטחון זהו מאבק מתמיד נגד הירידה מן הארץ, נגד הסמים, נגד הפשע הגואה יום יום. ביטחון זה חינוך הנוער, חינוך ילדי ישראל לתורה, חינוך ילדי ישראל לאמונה. ביטחון זה כל דבר שנותן חוסן לנפש, לנשמה. ידידי, הנה ככן, אתה מתברר לך שבעצם כל הזמן דיברתי רק על ביטחון. רק על ביטחון. תן לנו את היכולת, תן לנו את הכוח כדי להחזיר את הביטחון לעם ישראל, כדי להחזיר את האמונה לעם הזה. תן לנו את הכוח, תן לנו את היכולת, לא כדי לשלוט, אלא כדי להחזיר לך את הכוח, כדי להחזיר למשפחה את המשמעות, את היופי, את הערך, כדי להחזיר אמונה לעם ישראל, כדי להחזיר נשמה לעם ישראל. תן לנו את הכוח. כשאני שם את הפתק הזה של ש"ס בתוך הקלפי, אני ממנה שליחים, אנשים צדיקים, אנשים יראי שמיים. כל הפעולות שהם יעשו לעתיד במשך 4 שנים נזקפות על חשבונו שזה שנתן את הקלפי, סך הכל לקח נייר אחד ושם אותו בפנים. אתם יודעים איזה מצוות מעשים טובים נזקפים בזכותו? במשך 4 שנים. ולכן כל מה שהם יעשו, איזה מצוות, איזה הרבצת תורה שהם יעשו, איזה מקוואות טהרה שיפתחו בכל רחבי הארץ, איזה תלמודי תורה, איזה אל המעיין, כל זה נזקף לזכותו של זה שדרך סך הכל, לקח פתק אחד ושם אותו בפנים. יש קונה עולמו בשעה אחת, אבל אוי ואבוי אם זה להפך. לוקח איזה נייר של לא רוצה לומר שמות, אתם יודעים בעצמכם, וישים אותם שמה, ויקב לעשות ענבים ויעש באושים. כן, מה יעשה שזה? מה יענה ליום פקודה? הקדוש ברוך הוא ישפוט אותו. מה עשית? גבלת כוח סתרה אחרה במקום להגביר כוח של הקדושה? כן, זה רבותיי, צריך אדם לשים נגד עיניו. לפני שישים את הפתק, ייקח את הפתק של ש"ס ויאמר לשם יחוד קדשה בריחו ושכנתה. וכאן בפתק אחד אתה עושה מצוות חבילות חבילות במשך 4 שנים. לא צריך לומר לשם יחוד, ודאי צריך לומר. יאמר את זה בלחש, שלא ישמעו אחרים. לא מספיק שאתם בעצמכם תעשו, תעשו כמו אברהם אבינו, רודפי צדק ומבקשי השם. גם כי תזכו גם את אחרים, תשפיעו עליהם, על מכריכם, על ידידיכם, על משפחותיכם, ועל שכניכם, ועל כל מי שאתם רוצים. כל אשר יקיים את הדברים האלה, בבחינת ושמרת לעשות ככל אשר אורוך, אני אברך אותו מקרב לב. הקדוש ברוך הוא יברך אותו באורך ימים ושנות חיים, עושר וכבוד, שובע שמחות, בריאות והצלחה עד 120 שנה. ובמחר ימינו תבשע יהודה, ישראל ישכון לבטח, מהרה בימינו, אמן ואמן.